ואנחנו אומרים בוקר טוב לאחת והיחידה אהובת ליבנו נינט, בוקר טוב. בוקר אור. וואו, התעוררת מוקדם בגללנו? לא, זה בסדר, אל תרגישי רע. פתאום, אימא לילדה. כן, אבל אין גן עכשיו. אז מה? נכון, היא עדיין ישנה בגלל שאני מדברת קצת בשקט, תסלחו לי. מה שלומכם, בוקר טוב. מה יש? בסדר גמור, ברוך השם. מושיק שאל שאלה, אם היה עדיף שהייתי נשארת לעבוד באינטל, או שזה טוב שעשיתי את המעבר לתל אביב. וזה באשמתך. כאילו, מה את חושבת? כאילו... זה באשמתי, אנחנו גררנו אחת את השנייה. נראה לי שזה היה צעד חיובי, לא? לא, אבל בוא, אם אנחנו הולכים כאילו מאות שנים אחורה... יכולתי לייצר שבבים באינטל. היא הייתה עכשיו יכולה כבר, היא הייתה מתקדמת באינטל. אתה נשמע כמו אימא שלי עכשיו, רק שיהיה לך ברור. לא, אימא שלך הייתה אומרת, למה לא נשארת בקבע? צודקת, מרצל. צודקת. חבר'ה, יש צדק בדבריה. יש צדק בדבריה. אני לא מסכימה. לא? יש לי קוריוז, יש לי קוריוז. רק שתדעי מה היה, בהופעות שלי עכשיו, יש איזה שיר חדש שכתבתי באנגלית, ב-LA, וכל פעם לפני השיר אני מספרת סיפור. את זוכרת שהייתי הולכת על כבישים? כאילו, את זוכרת את זה או לא? שם של תקליט, הולכת על כבישים. לא, אז אני תמיד מספרת. אז אני תמיד מספרת שחברה שלי מאיה, כל פעם שלא היה לקוח ללוות אותי הביתה, הייתי הולכת באמצע הכביש כי פחדתי מסמטאות. אז היא לא הייתה מפחדת להידרס? הייתה מעדיפה. הייתה מעדיפה ללכת על הכביש, משהו להתקל בעובר אורח בקריית גת. כן, לא. אולי עדיף. יש לי עוד רעיון לשם לאלבום שלך. שרה לספסלים. וואי, אחרי הולכת בכבישים. אתה יודע שהיא הייתה יושבת מול הספסלים, אין אף אחד בספסל. כן. אין אף אחד. ושרה לס וגאס, בריטני ספירס, כאילו בפעם המאה. תראי, כל החיים התכוננה, זה פשוט מטורף. אני, אבל יש בזה משהו, אני באמת, מאיה כאילו, מאיה ואני זה, אתה יודע, זה יחסים שהם מגיל 4, 5, אני לא זוכרת כבר, 6, משהו כזה. 6, 6, 6. כן, כן, היא יודעת על כל הבובות שהייתי שמה על הספסלים. מאיה, היו שם בובות, זה לא נכון, לא הייתי שם. אה, זה לא רק לא תמיד, לא תמיד. לפעמים, אם היה זמן לבנות קהל. בכלל, אתם בקריית גת, זמן האיכות שהעברתם עם ספסלים ומדרכות, זה כאילו... ונדנדות. אין עוד עיר שככה הביאה לתושבים שלה את הספסלים המדרכות, הנדנדות והאצטרובלים. אני שמה את אומרים בנדנדך 4 דקות, זה כאילו כבר די. 5 דקות, היינו יושבות שם אולי 3 שעות. כן, זה היה הבילוי שלנו, זה היה הכי כיף בעולם, כי כאילו, וגם היו לנו מחברות שהיינו כותבות, זה היה אס-אמסים כאילו של היום, היו לנו מחברות שהיינו כותבות ומאפשרות. איך הסתפקתם במועט? וזו הסיבה שאני נטה אוהב עכשיו, היא עם הגיטרה, מספיק לה. היא לא רוצה יותר מזה. כן, איזה אומץ לעשות את זה, אלא להגיד, אני עכשיו לבד עם הגיטרה, אני חושבת שזה גאוני. שזה נותן הזדמנות כאילו גם באמת לראות איזה נפלאת מנגנת, וגם לקהל באמת לשמוע אותך באינטימיות כזו שהיום קשה להשיג אותה בהופעות. תודה רבה. זה היה פשוט, ההופעה הזאת קרתה כי הלהקה שלי נמצאת שם, אז הייתי חייבת לחשוב על דרך להופיע, כי אני צריכה את זה בבריד, וחשבתי לעצמי שטוב, בוא נקפוץ למים, זה יהיה נחמד עם... אם פשוט אני אעלה לבד עם גיטרה, אני כמובן נכנסתי לחזרות עם עצמי כדי ש... את כל הזמן בחזרות עם עצמך, בואי. זה נכון. את יודעת, אתה בא אליי... חדר חזרות עם ספסל. אתה בא אליי, יושבת עם המחשב עם היוטיוב, יושבת. כן, זה נכון. כי תמי, זה המקצוע שלי, זה כבר לא תחביב, מה, שהיינו יושבות בחדר ושומעות מוזיקה ושרות, כאילו... וכותבות שירים לא טובים. בואי, לא טובים. כתבות שירים באמת לא טובים. אתם זוכרת שיר? את זוכרת שכתבנו את זה לא אמיתי? כן, כן, זה לא אמיתי. מה זה? זה שיר שהיא שרה בתחרות פזמונוער? לא, זה היה בקולות וצלילים. קולות וצלילים זה לחן ש... שאלנו אותו. כן, מאבי כוחה. ממש מה שעשית ב-50K מושיק. נכון, נכון, אני מכיר את זה טוב. טוב, כן, אז... ופשוט ישבנו וכתבנו, וכן, זה היה נורא. איזה כיף, טוב, אז מתי את איתנו כאן בארץ? את יודעת שכולם ידעו, והאמת שכל הטוקבקים שאני קוראת, זה צ'ארי, למה את גרה שם?
כן, כולם רוצים שתחזרי כבר. אני גם הייתי בהופעה שלך לפני... רגע, היא עוד פעם לא על הקו. לא, אני על הקו. תקשיבי, אנחנו היינו בהופעה שלך לפני שבוע וחצי. נכון. ראיתי את כמות המעריצים שלא אמורים בכלל, כאילו שהם לא, כאילו אני לא מבין מאיפה הם מכירים אותך. יש לך מלא מעריצים מגילי 14 עד גילי 40, הייתי אומר, 45. זה מגוון. כאילו, מאיפה הם באים? מה זה? זה אנשים שהייתי שנים בהופעות. הם לא מכירים אותך שנים, הם בני 14, אני אומר לך חלק, אני לא מבין. אז היו חלק שכן, היו חלק שהם חדשים. אתה יודע, אני שמחה, אני מברכת על זה, זה כל הזמן מתחדש וגדל ו... מטורף. שרק יהיה ככה אמן, ושכל ההופעות יהיו מפוצצות, כמו שאנחנו היינו, וממש לא הצלחנו להתקרב אפילו לבמה. כן, הנה, פעם באה, תתני לנו איזה, כאילו, צמיד לגולדן רינג, משהו, בואי. את בכל זאת איתה מהספסל. אצלי אין גולדן רינג, כולם שווים. בשמיני לנובמבר, נינה תופיע בקיבוץ הגושרים, בדרמה בר. בדרמה בר, ובתשיעי לנובמבר בשווה ציון, בפרה אקוסטי. אז אני מבינה שאת בסוף שבוע בצימר. אני לא בצימר, היום גם יש לי הופעה באוזן בר, והופעה שנוספה ממש לפני כמה ימים. די! אז את שכנה שלי, באיזה שעה זה? היום זה ב8:30. אז קודם כל את חייבת לצמוד ליד, יש את החנות של מושיק. את חייבת, אני אעשה לך ולכל המשפחה מלא דברים יפים, ואני גם אבוא לשמוע אותך. זה צמוד לשם. את עם הגיטרה? יאללה, אני אשמח. היום זה ההופעה אקוסטית, כן, עם הגיטרה. איזה כיף, מושלם. כן, אתם מוזמנים באהבה גדולה. נינת, אנחנו רוצים גם את זה וגם קפה ועוגה וגם איזה ארוחה טובה ובכלל. אני הבטחתי, יאללה. וגם תגידי למרסל שאנחנו באים ונשב על הספסל ואנחנו אוהבים אותך. ותמסרי דש לסופיה, אהובת ליבנו. שאנחנו כל היום היא דשי מקבלת. כל היום היא מקבלת דשי. אז בבקשה תקדישו לשיר אולי. אז הנה אנחנו נקדיש לה את נינת ששרה את כל הלבד, כי זה מה שאת הולכת לעשות בהופעה ערב באוזן. יפה, מה, אהבתי את הקישור. ביי ביי. יאללה, שיהיה טוב, בוקר טוב. ביי מתוקים, תודה, להתראות. ביי.